תמונה כזאת, שאלו אותך איפה היית תגיד בשליה. גריה? ככה עשית? דידר והסקיפר. לקח לו שעה לצאת מהים. טירוניה, טירניה, נגע פה כן הפונו. אומוס דנינה מרתיע. שלנו, שימו לב, יש עליו כבר דגים. הדגים כבר עליו. חוויה כזאת לא הייתה מעולם. דבר, פליז. אחד הארוחות הטעימות שאכלתי בלב הכנרת, דגים, קרפס, סלט, חברים טובים. אני מבטיח לבוא עוד שבועיים עם סחורה הרבה יותר עשירה ומגוונת. הופה. תראו, זה סלט גריפת, ירוק. ירוק. גרין. ונוסף לכל מה שיש פה על השולחן, הכי חשוב שאין פה רועד. אבל זה מה שהכי חשוב, שאין רועד. אבל השמחה הכי גדולה שלי זה לשתות בירה מיודה. הסקיפר, מה פה לא? ביי. אבל אין רוח. עזוב אותך, הכל בסדר. תנהנה. תמשיך את הסרט. רוח מוח. גם הגה, גם זה. מה לא תעוד יהודל? רק שיראו אותי בתמונה, שידעו שגם אני פה. יהודל, שומעים אותך, אל תדאג. אז מברוק עליך הארץ. תראו את הפוזה של גריפת. חומוס, 3 שקל. ביצה בשקל. אבל ארוחה בלב ים. דקה. ישיבה אופיינית של גריפת עם האוכל ופקה, רק הטענות ומענות. ומה יש לך להגיד? הכל טעים, הכל. פס לך. יפה, שמחתי. זה גריפת. עכשיו הוא מוציא בירה. לכל החברות של מאיה והחברים של מאיה שרציתם להכיר את גריפת, הנה גריפת, זה הגריפת הטהור. הנה הוא והנה הוא לחיים. לחיים גריפת. היי, האם זה נרגע או שזה פה יעני כאילו? Ίσως λησμονήσω τα μάτια που αγαπώ. Αμάν, στο μπουζούκι. Γεια σου τέλος. הדייג, וואלה, תראו מה קרה. איזה דג. הוא דפק. איזה דג. גריפת, אני לא מאמין. מה, שם לו אזיקים? מה זה עתיר? אתה קושר אותו? מה אני אעשה? לא חייב, זה אזיקים. אצלי ברח בבית סוהר. די, הוא כבר לא יכין תזרוק אותו לזה. אה? הוא פותר אותו. עוד יבוא היום ונשחזר את העבר. אם תרצי לחזור איך תפסת יא חתיכת שחור משחור אחרי שנתיים שבקושי סרדין תפסת, סוף סוף תפסת משהו? יש רק גדולים, דני, עוד מעט לא יהיה מקום ב... עזרא יחשוב שכל פעם אתה חוזר עם ארגזים.
Siko, korem se si taki, metre lidi polo